השימוש באמצעי מניעה הפך להיות חלק מאורח החיים הנורמלי של מיליארד נשים וגברים ברחבי העולם. על הדרכים למניעת הריון, בסרטון הבא. כמעט כל זוג שמקיים מערכת יחסים, יזדקק לאמצעי מניעה. בדרך כלל הם יפנו לרופא, ושם הם יוכחו שאין לנו היום בעצם אמצעי מניעה אידיאלי. מה זה אמצעי המניעה האידיאלי? זה אמצעי מניעה שיעיל ב-100%, חסר תופעות לוואי או סיכונים, זמין מאוד. וזול. ככה שלמעשה מגוון אמצעי המניעה שיש לנו הם איזשהו איזון בין הדרישות האלה שציינתי. אמצעי המניעה הפשוטים ביותר זה מה שנקרא אמצעי המניעה הטבעיים, שזה בעצם שיטת הימים הביטוחים שבהם האישה מזהה את מועד הביוץ שלה והזוג נמנע מקרים יחסים שלושה ימים לפני ואחרי מועד הביוץ המשוער. הבעיה שהביוץ הוא לא תמיד סדיר ולכן האמצעי הזה שהוא זמין וזול, לא יעיל מספיק. האמצעי המניעה השני שמוכר לנו זה בעצם הקונדום, שהוא אמצעי מניעה ותיק שנמצא בידינו כבר עשרות שנים, וגם היום מאוד מאוד רלוונטי, כי זה בעצם אמצעי המניעה היחיד שנותן לנו גם הגנה מפני מחלות מין, שהן תמיד רלוונטיות. כלומר, גם כשאנחנו רוצים להימנע מהיריון לא מתוכנן, חשוב לנו כמובן גם להימנע מהידבקות במחלות שמועברות במגע מיני כאשר מדובר בבני זוג חדשים. הקונדום עדיין יש לו מקום, זה אמצעי מניעה אה, זמין, אה, זול, אבל אה, לא תמיד נוח לכל, לכל הבני זוג, ובעיקר היעילות שלו מוגבלת. אנחנו מעריכים שבערך עשרה אחוז מבני הזוג שיקיימו יחסים במשך שנה בכל זאת יערו תוך כדי שימוש בקונדום. האמצעי המניעה השלישי ש... נפוץ <coughs> מאוד בישראל זה הגלולות. הגלולות מניעת הריון בעצם מכילות שני סוגי הורמונים, אסטרוגן ופוגסטרון, והן פועלות על ידי אה, מניעת ביוץ בשיעור מאוד מאוד גבוה, ולכן זהו אחד מאמצעי המניעה היעילים ביותר. אנחנו מעריכים שמעל 99% מהזוגות שהשתמשו בו, ימצאו את עצמם מוגנים לאורך השנה. החסרונות של הגלולות זה שהן מחייבות התאמה, יש בהן סיכונים רפואיים וזה לא תכשיר שמתאים לכל אחת, למשל אישה שהיא מעשנת כבדה מעל גיל 35 לא נמליץ להשתמש בגלולות. הגלולות בעיקר נפוצות בישראל בקרב אוכלוסייה צעירה שעוד לא ילדה, איפה שמעריכים את היעילות הגבוהה, את הנוחות של הנטילה, אבל כאמור תמיד צריך להתייעץ פה עם רופא. הקבוצה <coughs> רביעית והאחרונה שנזכיר אותה זה ההתקן התוך רחמי. ההתקן התוך רחמי הוא מאוד מאוד נוח לשימוש, כיוון שמרגע שהרופא מחדיר אותו, הוא נותן הגנה מיידית בשיעורים מאוד מאוד גבוהים, אפילו יותר מאשר הגלולה. יש היום גם התקנים שמשחררים פוגסטרון, ככה שהם גם מפחיתים מאוד את הדימום החודשי, והרבה נשים רואות בזה דבר חשוב. החיסרון של ההתקן שהוא מחייב לפנות לרופא ורק רופא יכול להחדיר אותו לתוך הרחם ובישראל אנחנו בעיקר ממליצים עליו לנשים שכבר ילדו איפה שפעולת ההכנסה אה, היא פשוטה מאוד אבל דווקא בשנים האחרונות מתפתחת גישה שאומרת שגם נשים שלא ילדו ולא מסתדרות עם גלולות יכולות לשקול לפנות לרופא שישים את ההתקן ככה שאם נסכם היום בישראל האמצעי המיניה הנפוצים ביותר הם הגלולות בקרב אוכלוסייה צעירה יותר, התקנים בקרב אוכלוסייה אה, אה, מבוגרת יותר, שניהם נותנים הגנה מצוינת עם אה, מעט מאוד תופעות לוואי ורמת בטיחות גבוהה. הקונדום עדיין יש לו מקום בעיקר בבני זוג שנמצאים במערכת חדשה ורוצים גם הגנה מפני מחלות אה, שמועברות במגע מיני.